אולי אפילו נעצום רגע עיניים. אפשר לסגור רגע לאצבע. שימון לא. כמו שאמרתי קודם, לאפשר לעצמנו כמה רגעים להפנות את תשומת הלב פנימה. לנתק גירויים חיצוניים. נהיה פשוט עדיין שוב למעלה. היד השמאלית תהיה מונחת בצד שמאל שלנו על המזרון. היד השמאלית עולה למעלה, לאט נכופף את המרפק והדומה עולה למעלה. צריכה להיות פתיחה ממש נעימה של כל הצד הימני. Okay.
לאן שהגענו. שוב, הגב חייב להיות ישר, אנחנו יכולים לעצור אחיזה על השוקיים, על הברכיים, על הירכיים, זה לא משנה. העיקר שהגב יהיה ישר, מצוין. הגב ישר, ואנחנו רוצים לדחוף כמה שיותר למטה. אבל לא על חשבון הישור של הגב. נחזור חזרה למעלה. נכופף את הרגל השמאלי, נכניס אותו פנימה אל תוך הירך. נרים את הידיים שוב למעלה. נכפוף קדימה, הפעם זה יוצא קצת באלכסון לרגל. לאט לאט נסובב את עצמנו לכיוון הרגל הישרה. נרצה להחזיק את הרגל, הרגל עובדת, כאילו דוחפת קיר. ונכפוף למטה. רוצים שהמצח יגיע אל הברך, אבל זה רק בהנחה והגב ישר. שוב, אם הגב לא ישר, אז לא לעשות את זה. נכניס אוויר, שאיפה ונשיפה. נעלה את עצמנו חזרה למעלה. נסגור את הברך השמאלית. נעביר אותה רגע אל מעבר לרגל הימנית. הכי קומפקטי שאתה יכול. תקרב את זה ממש קרוב אליך, הרגל הימנית עובדת. יד ימין עולה למעלה, יד שמאל עוברת אל מאחורי הגב. אנחנו מכניסים את פרפק ימין מעבר לברך השמאלית וסוחטים ממש את החוליות של הגב. ונושמים. קודם עם המגע, אחר כך נשחרר את היד ואת הרגל, ניישר את הרגל השמאלית לפנים, נביא את רגל ימין לתוך הירך. שוב נעלה את הידיים למעלה, נכפוף קדימה, ואז נבוא אל הרגל השמאלית הישרה. רוצה כמה שיותר להחזיק אותה ולכפוף למטה. זה האישור של הגב. ישיר אותו קצת. נחזור חזרה עם התנועה למעלה. נרים את הידיים. נסגור את הברך. נעביר את הברך אל מעבר לרגל השמאלית. יד שמאל עולה למעלה. יד ימין מאחורי הגב. יד שמאל עוברת אל מעבר לברך הימנית. אנחנו ממש סוחטים את הגב, המבט עובר אחורה כמה שאפשר. נחזיר חזרה את המבט לפנים, נשחרר את היד וגם את הרגל. אנחנו עכשיו נעבור נתרגל סט של כוחות שנקרא ברכות השמש. זה כמה כוחות שחוזרות על עצמן, ואני מקווה שכמה שיותר אנשים יקלטו את זה. אפשר לעשות את זה בבוקר מיד שמתעוררים, מזיז את כל הגוף, יוצר תנועה, ממליצה ממש. אז אנחנו נעבור לעמידה. אתה רוצה את המזרון אתה? לי אין בעיה, תרגל על המצפה. לא, בסדר. זורם שזה ככה? כן, אני לא מפריע. כן. אז אנחנו משתרשים עם כפות הרגליים, הן צמודות אחת לשנייה, בעונות במגע. הצדדים החיצוניים של הרגליים מקבילים אחד לשני. זה מאפשר לנו ממש את ההשתרשות, את האיסוף של רצפת האגן. בואו נשים רגע ידיים בין המסלי ככה קרוב ללב. נעצום את העיניים לרגע. ניקח שאיפה ונשיפה. נפקח את העיניים, ניקח שאיפה, עם השאיפה ידיים עולות למעלה, ידיים עולות למעלה, וגם המבט. בנשיפה אנחנו מתכופפים למטה כל הדרך, מוציאים אוויר, הידיים מונחות על הרצפה, או על השוקיים או על הברכיים, לאן שהגענו, כשהגב ישר. הגב ישר, מצוין. אז
ניקח שוב שאיפה, ניישר את הגוף חצי דרך למעלה. ובנשיפה נניח את הידיים על המזרון. ניקח צד אחורה עם הרגליים. כל הגוף מקביל לרצפה. נשיא המשקל לפנים. נכפוף מרפקים. נעלה את הגוף לכלב שמסתכל למעלה זו התנוחה. נגלגל את הבעונות למטה. נעבור לכלב שמביט למטה. אני תכף אעשה את כל התרגול מהצד כדי שתוכלו לראות את זה גם מהצד. תמיד נעדיף שהגב יהיה ישר, גם אם זה יהיה על סמך זה שהברכיים קצת יותר כפופות. אז מכלב שמביט למטה, אנחנו נעביר את המבט אל בין כפות הידיים, נסתכל על בין כפות הידיים, נשלח את רגל ימין בין כפות הידיים, ורגל שמאל תצטרף. ניקח שאיפה, ניישר את המרפקים, נעביר מבט קדימה, ובנשיפה נכפוף למטה. השאיפה נאסוף את כל התנועה למעלה, ידיים עולות, ניקח אוויר, ידיים עולות למעלה ויורדות בין המסטל, בטח הזה, זה היה הרצף הראשון. עכשיו אנחנו נחזור עליו כמה פעמים, אני אראה אותו עכשיו מהצד. אתה עושה איתי, פשוט תמשיך עם הפנים אליהם. אוקיי, סבבה. לא, תמשיך עם הפנים לשם, אני אעשה מהצד שיראו איך זה נראה. אז ניקח שאיפה, ידיים עולות. עם הנשיפה כל הדרך למטה נוציא אוויר. עד שהגענו עם גב ישר. שאיפה ניישר מרפקים, גב ארוך מבט קדימה. נשיפה נניח ידיים על המזרון. ניקח צעד גדול אחורה, למעין פלנק כזה. נשיא המשקל לפנים, נכפוף מרפקים מצד הגוף. אם התנועה הזאת קשה, אפשר להוריד קודם את הברכיים ואז לכפוף. מפה נעלה לכלב שמביט למעלה. המבט יכול גם לעלות. ואז נגלגל את הבעונות על הרצפה לכלב שמביט למטה. נעביר את המבט על בין כפות הידיים, נכופף את הברכיים, נביא את רגל ימין קדימה, את שמאל גם כן. עם הנשיפה נתכופף כל הדרך למטה. שאיפה, נאסוף את עצמנו למעלה, ניקח אוויר, ידיים עולות ויורדות אל בית החזה בין המסתה. אני מקווה שזה היה עכשיו יותר ברור. נעשה עוד אחד כזאת, ניקח שאיפה, ידיים עולות. עם הנשיפה כל הדרך למטה נוציא אוויר. שאיפה, גב ארוך, מבט קדימה. נשיפה, ידיים על המזרון, צעד גדול אחורה. נשיא המשקל קדימה, נכפוף את המרפקים, נעלה לכלב שמביט למעלה. וכאן לכלב שמביט למטה. המבט יעבור אל בין כפות הרגליים, אל בין כפות הידיים, סליחה. נביא את רגל ימין אל בין כפות הידיים, הרגל השמאלית נשארת מאחור הפעם. אנחנו נסובב את העקב על הרצפה, ממש נדביק אותו על הרצפה. נוודא שהעקבים שלנו באותו קו, שהרגל הימנית ישרה, ואז נאסוף את עצמנו למעלה. האגן נפתח לצד השמאלי, הידיים ישרות קדימה. אנחנו נעביר משקל לרגל הימנית. ואז לאט לאט נוריד את יד ימין ויד שמאל תעלה. לתנוחה הזו קוראים טריקונסנה, תנוחת המשולש. אנחנו תמיד נרצה שהחלק השמאלי יהיה ישר ופתוח, זאת אומרת, אני אעדיף להיות למעלה גבוהה יותר ופתוחה, מאשר למטה אני יכולה להגיע, אבל אז הגוף שלי מסגר, אני מעדיפה שלא. אז כל אחד שימצא את המקום שנוח לו, ופה הוא יישאר. עוד נשימה אחת. עם
הוצאה של האוויר, אנחנו מסובב את עצמנו למטה, נניח את הידיים בשני צידי הרגל, נחזיר את רגל ימין לאחור, נחזור להיות בפלנק, נשיע משקל לפנים, נדחוף מרפקים קדימה, נעלה את עצמנו לכלב מביט למעלה, משם לכלב מביט למטה. כמה דגישים על כלב מביט למטה, מאוד חשוב שכל כף היד תדחוף את הרצפה, להשתמש בכל כף היד ובכריות של כפות הרגליים. הן דוחפות לנו את הרצפה גם כן, ואז העקבים לאט לאט מתיישרים. גם אם הרגליים לא ישרות מיד, יותר חשוב שנקפיד שהגב תמיד ישר. בואו נעשה את הצד השני, נעביר את המבט על בין כפות הידיים, ואז נביא את הרגל השמאלית. הרגל הימנית מסתובבת אחורה, עקב על הרצפה, ואנחנו אוספים את התנועה שלנו למעלה, יד אחרי יד. לאט להתארך לכיוון הקדמי, לרגל השמאלית. נוריד את היד למטה, יד ימין תעלה. נביט לכיוון היד, שהיא בתנועה והיא מחוברת לנו לגוף ולא נשלחה אחורה לאנשהו, ממש למעלה. בנשיפה הבאה נוריד את שתי הידיים חזרה לשני צידי הרגל, נשלח את רגל שמאל אחורה ושוב נחזור לפלנק. עכשיו בואו קצת נעבוד על הבטן, נסיע משקל קדימה, נכפוף את המרפקים ונחזיק פה לעוד שלוש נשימות. אחת, שתיים, שלוש. נעלה לכלב שמביט למעלה, ומכאן לכלב שמביט למטה. עוד שלוש נשימות. ראש מונח על המזרון, ידיים באות לצידי הגוף. זה אומר ששורשי כף היד מונחים על הרצפה, ואנחנו מסובבים את שורשי כף היד, עושים כמו עיסוי נעים בצורה כזאת, רק אחורנית. נעלת את הקצב של הנשימה. לאט לאט נעלה לישיבה על העקבים, יש מצב שזה קצת יחב בהתחלה, אבל לאט לאט מתרגלים לזה. נפרוס את הידיים לצדדים, ניתן לעצמנו חיבוק כשיד שמאל מתחת ליד ימין, שמאל למטה ימין למעלה. ממש נמתח את השכמות, אנחנו רוצים לגלגל שנייה את הכתפיים למטה, ואז לתת את החיבוק הזה. לאט לאט נשחרר את הידיים מלפנים וננסה לעשות קשירה. זה אומר שיד ימין מעל יד שמאל והידיים רוצות להתלפף אחת על השנייה. שוב הכתפיים מגולגלות למטה, הבטן אסופה. אנחנו יכולים במנח הזה רגע לעצום את העיניים, להישאר פה שנייה, להסביר את הדופק. לאט לאט נפתח את העיניים, נשחרר את האחיזה של הידיים, נפתח את הידיים שוב לצדדים. עכשיו נעשה את הצד השני, יד שמאל מעל יד ימין. אנחנו מחבקים את עצמנו, נכון? אני בצדדים, נכון? מעל ימין. נשחרר את האחיזה של החיבוק וניצור קשירה של הידיים. נעצור פה רגע עיניים.
גם אם הברכיים כפופות וגם אם הן ישרות, הידיים על הרצפה. אנחנו נפתח את הפיסוק של הרגליים ברוחב האגן, נחזיק עם שתי הבעונות הראשונות את הגלגלים, ועד יש לנו איזושהי אחיזה של התנגדות. אפשר ליצור התנגדות בין הרגליים לידיים, לנצל את ההתנגדות הזאת כדי לקחת אוויר ליישר מרפקים, להעביר מבט קדימה. עם ההוצאה של האוויר נכפוף את המרפקים לצדדים, נוריד את הראש למטה ונאפשר לכל החלק האחורי של הרגל להימתח. עכשיו, אם הרגל לא מתיישרת, אז זאת אותה עבודה עם ברכיים כפופות. הכל בסדר? לאט לאט זה מתיישר. ניקח שאיפה, נעביר מבט קדימה. עכשיו נכניס את כל כף היד מתחת לכף הרגל. ניקח שאיפה, ניישר מרפקים, ועם הרצאה של האוויר, שוב נכפוף כל הדרך. לאט לאט נשחרר את האחיזה של הידיים והרגליים. נשים את הידיים על הרגליים ונאסוף את התנועה למעלה. אז עדיף תמיד לעבוד על מזרון, לא אמרתי את זה בהתחלה, אנחנו עכשיו חולקים אחד, אבל עדיף תמיד לעמוד על המזרון. בואו נשתרש רגע על רגל ימין. יש כמה שלבים לתרגיל הזה שנבצע עכשיו, זה נקרא עץ, או שהרגל מונחת על השוק, וזה הניתוק שאנחנו יכולים לעשות, או שאנחנו מנתקים את הרגל, מביאים אותה לברך, או שאנחנו מעלים את העקב אל תוך הירך. מה שמתאפשר. שלושתם זה עבודה. איפה שמרגיש לך יציב, איפה שמרגיש לך יציב, שם תהיה. מאוד עוזר לנו לתפוס נקודה אחת של מבט עם העיניים, ולא לזוז ממנה. אפשר את הידיים להביא בין המסתה, אל הלב. לא לשחרר את הנקודה שאותה תפסנו. אפשר לקחת את זה עוד כמה צעדים קדימה, לשחרר את הרגל, להחזיק את אותה אחיזה שעשינו מקודם של הבעונות, ליישר את הרגל לפנים ואז הצידה. אתה עם יד הפוכה. כן, עם אותה יד. תחזיר את הרגל, אז תישאר איפה שהיית, עם הירך פה, הכל בסדר. גם כן עבודה. אז את הצד השני. אבל בואו נעמוד אחד מול השני, אה? אז או פה, או בעל הברך, או לירך, איפה שאתה רוצה, אבל תתפוס נקודה עם המבט. אני מסתכלת על הקצה של המזרון. תוכל גם מתי איזושהי נקודה? אבל נקודה קטנה, לא שטח. ידיים בין המסתה לחזה. אנחנו רוצים... לשבת. בדרך כלל אנחנו מסיימים כל תרגול בעמידות הפוכות, אז בגלל שאני לא יודעת מי מתרגל לפני ומי לא, אז אני אדלג על החלק הזה עכשיו, אבל זה בדיוק הזמן למי שעושה עמידות ראש או עמידת נר לעשות את זה עכשיו, ולמי שלא אני מזמינה אתכם שוב לשבת איתנו רגע, לעצום עיניים. הידיים יכולות להיות בין המסתה או מונחות או מה שעושה לכם טוב. תחזיר שוב את תשומת הלב פנימה. את הזדמנות ממש טובה גם להגיד תודה. תודה לבורא על כל הטוב, על כל היש, גם על מה שאין. תודה לכל מי שהצטרף. תודה שתרגלת איתי. נמסתה. תודה רבה. איזה כיף שנשארת? מה, בדיוק. ממש.
ממש. זה היה יפה, שירות הרגל בצורה אחת.